מדבר אדוני משה מדבר סיני באוהל מועד באחד החודש השני בשנה השנית וצאתם מארץ מצרים לאמור שאו את ראש כל הדעת בישראל. שאו הוא לשון התנשאות, כן, המילה הראשונה, כן, של ה... של המפקד, כמו גם בפרשת כי תישא, כי תישא את ראש בני ישראל. מה זה כי תישא את ראש? לשון התנשאות, הרמה, הגבהה. היינו, שעל ידי המניין יהיה לכל אחד ואחד התנשאות, וכל אחד יהיה מדוגל. כמו שנאמר בהושע, היה מספר בני ישראל, ככל הים, אשר לא יימד ולא ייספר. והפסוק הזה נראה שסותר. כן, יש סתירה פנימית בתוך הפסוק. למה? כי בתחילה כתוב היה מספר. אפשר לספור, משמע שיוכל להיספר. אחר כך כתוב אשר לא יימד, אך באמת כלל ישראל הם בלא מספר. מה שכתוב והיה מספר, שלכאורה סופר, נאמר על פרטי נפשות מישראל שיהיה כל אחד מספר. ראינו, הדבר שבמניין יהיה חשוב בעיני השם יתברך. כמו שכתוב השם יספור בכתוב עמים ולציון יאמר איש ואיש יולד בה. כלומר, מסביר כך. מבחינת הציבור, הכמות הכללית, באמת אין מספר. אי אפשר להגיע למספר. מספר הוא כאילו, כמו מספר אינסופי, ככל הים. אשר לא, כן, יש למר לעבוד. אשר לא ייספר מאוד. אשר לא יימד ולא ייספר. אין מספר. אז מה זה והיה מספר בני ישראל? שכל אחד בפני עצמו, ברמת היחיד, האינדיבידואל, מספר. כלומר, שלמספר שלו יש חשיבות. מבחינת היחיד. וזה אומר על דרך מה שאמרו חכמים, שדבר שבמניין לא באתי, אחרי יש דין של ביטול ברוב, ביטול בשישים, נכון, אבל דברים שהם נספרים, כלומר דבר שבמניין, הם לא יכולים להיבטל. אם יש יחידות שסופרים אותם, שנגיד יש קבוצה של דברים שמוכרים אותם במספר ולא בכמות, אז הם לא בטלים. למה הם לא בטלים? למה דבר שבמניין לא בטל? יש באופן כללי ביטול ברוב, ביטול בתערובת, ביטול בקבוצה. למה דבר שבמניין לא בטיל? אם נגיד הדרך למכור, אני יודע, 12 יחידות, נגיד, תרומה, בניין תרומה, 12 יחידות של משהו, כן? וסופרים, 1, 2, 3, 4, 5, כסף, בסדר? יכול להיות שבוא נגיד שיש לנו 12 מטבעות, ומטבע אחד שאנחנו יודעים שעבודה זרה, אסור בהנאה, שלהם אפשר להשתמש, אי אפשר להשתמש. נכון? בדרך כלל הולכים אחרי הרוב, בסדר? אבל אי אפשר ללכת אחרי הרוב. למה? כי סופרים את זה. מה זה אומר? זה אומר שאתה סופר משהו והמספר הוא משמעותי, שכל יחידה עומדת בפני עצמה. דבר שלא רגילים לספור, אלא מוכרים בכמות. נגיד, קילו עגבניות, לא סופרים עגבניה, עגבניה. אתה לא אף פעם לא קונה 8 עגבניות, נכון? אז אם יש עגבניה אחת תרומה בתוך העגבניות, היא בטלה ברוב. אם תקנו שתרומה לא, עיקרון בטל, בסדר? לא, לא, או בדוגמה אחרת, כן? אותו דבר בבשר, מוכרים אותו במשקל. יש כמה חתיכות, וזו חתיכה שהיא חתיכת איסור בטלה בחתיכות היתר. אבל, נגיד, דוגמה שדעתי בכסף, או בדברים שהם נספרים, מה זה אומר זה נספר? שכל יחידה היא משמעותית. אננס. מה זה? אננס. אננס, כן? זאת אומרת שהיחידה הבודדת היא משמעותית. ולכן דבר שבמניין לא בטל. כי הביטול תלוי בזה שהפרטים הם חלק מקבוצה, ואז זה בטל בתוך הקבוצה. אפשר להתייחס לזה כחלק מהקבוצה. אבל אם כל אחד עומד לפני עצמו, הוא לא בטל. אומר איש ביצר שאותו דבר כאן. שמה זה בעיה מספר בני ישראל? ומה עניין המפקד? שעל ידי המספר, כל אחד מקבל חשיבות, כן? אי אפשר בלעדיו, המספר יהיה חסר, המספר שלם יהיה חסר, ואף על פי שזה פרדוקס, כי אתה אומר שמספר הכללי לא יימד ולא ייספר, ולכל אחד יש מספר, היא הנותנת, כלומר, סופרים כל אחד מישראל, לומר שלכל אחד יש חשיבות, לכל אחד יש מספר. הוא חשוב, הוא דבר שבמניין, דבר שלא יכול להיבטל ברוב, אבל כשמגיעים לכמות הכוללת, אין מספר, כן? אין סוף, ככל אשר נוספת הים. הוא מביא את הפסוק בתהילים, השם יספור, יכתוב עמים, הכוונה, יכתבו העמים, השם יספור כל אחד ואחד מישראל, ולציון יאמר איש ואיש יולד בה. כלומר, שעל ידי שהשם יספור כל אחד מישראל, אז יאמר שאיש ואיש, כלומר שלכל איש יש חשיבות, שאי אפשר לדלג על אף אדם. השם יספור בכתוב עמים, היינו כי על כל האומות, גם כן משפיע הקדוש ברוך הוא, לא על כל נפש בפרט, רק על כולם בכלל לקיום עמים. כן, כמו שכותב הרמב״ם, שאצל האומות יש השגחה כללית, אבל אין השגחה פרטית, אין לכל אדם חשיבות בפני עצמו, אלא רק קיום עמים, שהאדם ישרד, ישרוד, שהאומות ישרדו, אבל לא מתקבלת חשיבות שכל אחד ואחד, אין השגחה על כל אחד ואחד. ציון יאמר, איש ואיש יולד בה, אנו שמשגיח,
הקדוש ברוך הוא על כל נפש בפרט. וזה פירוש, והיה מספר שכל אחד יהיה נצרך. כי מתוך כלל ישראל ניכר גדלות השם יתברך. ואם נחסר אחד מכלל ישראל, אז יחסר המזק. שוררך אגן השר, אל יחסר המזק. זה שבח לכנסת ישראל. שכן, אל יחסר המזק, כלומר שלא יחסר אף אחד ואחד מישראל. למה? אומר כי כל אחד מישראל באישיותו, בתכונה המיוחדת שלו, ניכר ממנו גדול השם יתברך. אם אחד חסר, אז חסר המזק, חסר המזק, כאילו חסר המשקל הכולל, התמונה הכוללת, כמו חתיכה בתמונה שחסרה. אז כל התמונה חסרה, זה לא רק חתיכה חסרה. כמו שמציירים צורת המלך על כמה אלפים טבלאות, איך קוראים לזה היום? שטר, מטבע. לא. כמה אלפים טבלאות, מה הוא מתכוון? מציירים צורת המלך על כמה אלפים טבלאות. פאזל, פאזל. הרבה חלקים, כן? עכשיו אומר, כאילו כל אחד מישראל הוא חלק אחד קטן כזה, כן? של צורת המלך. כלומר, צורת המלך, מלך מלכי המלכים, פאזל. צריך להבין את הלשון, כאילו, כן? מציירים צורת המלך על כמה אלפים טבלאות. ואם יובד אחד מהם צורת המלך, חסרה? חסרה חתיכה עד הפאזל, אתה רואה חור. נכון? ואי אפשר, אי אפשר להכיר את צורת המלך. אז ככה הדבר. זאת אומרת, זה לא שכל אחד, כולנו יחד מרכיבים את צורת המלך, את הדיוקן כביכול של המלך, של השכינה, כפי שהוא מופיע בעולם. לכן, על פי סוד, שכינה היא כנסת ישראל. כן, כנסת ישראל היא השכינה. ומי כנסת ישראל? כנסת ישראל היא אתה ואתה ואתה ואתה, כל אחד מאיתנו ביחד. ולכן, שאו את ראש, שעל ידי המספר, כאילו כל אחד הופך להיות חלק מהתמונה הכוללת, חלק שרק היא הדיוקן של המלך, ההתגלות שלו. ואי אפשר בלי החלק הזה, בלי זה הכל חסר. ועד שהיה נמנה כל אחד מישראל, אז הוא הגדול שבכל ישראל, כי כל ישראל הם חלק השם יתברך. כמו שכתוב, כי חלק השם עמו, וכל אחד ואחד אחוז הוא במידה אחת מיותיו של הקדוש ברוך הוא. ובעד שהיה נמנה, אז היה השם יתברך בזאת המידה שהוא אחוז בה. ממילא הוא היה הגדול, ועל ידי זה יש לכל אחד מישראל התנשאות. אז זה באמת כתוב, כל כך יפה הדיבור הזה. אבל נסה להכיר יותר, הוא אומר אותו על דרך משל. הוא אומר שמשה רבנו, תכף נראה בדרשה הבאה, הוא עובר עם אהרון הכהן ועם ראש השבט, ככה כתוב, נכון? תפקדו אותם לצוותם, אתה ואהרון, ואיתכם יהיו איש איש למטה. בדרשה הבאה נראה מה העניין של מנו שלושה, אבל נדבר עכשיו באופן כללי. ואז היו עובדים כל ישראל בשורה, ואז היו מגיעים ל... זרח בן זבד, בסדר, לא יודע, משהו כזה, כן? וסופרים אותו, אומרים 30,456. ואז אומר איש ביצר, כאילו היה אור שיורד על הפנים של אותו איש, כאילו וכו', ופתאום הוא היה נראה יותר גדול מכולם. זה אומר, כמה אומר, שאו את ראש, כאילו אומר, קורא את המילים בצורה מאוד מאוד מילולית. לא, זו בעצם המשמעות שלהם. כלומר, שבאותה שעה הוא היה הכי גדול בישראל, הוא היה הרב הראשי. הוא היה רמטכ"ל, הוא היה, לא יודע, נשיא, מה שאתם רוצים. כן, זאת, הוא היה האיש הכי חשוב באותו רגע, כל האור היה עליו. ואז השכינה הייתה נראית ממש כמו אותו איש. כאילו, באותו רגע, הגילוי של הקדוש ברוך הוא, אני אומר את זה בצורה ציורית, אבל תבינו את, על פי המשל. כאילו, האור באש והענן שהיה שורה על המשכן, כאילו ממש היה מצטייר לפי דמותו של אותו אדם. עכשיו, אומר את זה בפנימיות, הוא אומר, כל אדם הרי יש לו איזו מידה מיוחדת, יש לו תכונה מיוחדת, משהו. איזה תמהיל מיוחד של מידות של הופעה בעולם שאין לאף אדם אחר, כן? יש אחד שיש לו חסד חזק ו-10% גבורה ו-5% נצח, 18% יסוד, כן? משהו כזה, זה התמהיל שלו, כן? יש אחד אחר שיש לו 15% חסד, 60% גבורה, 3% נצח, כאילו וכן הלאה, כן? כל אחד הוא תמהיל של מידות, מובן על דרך המשל, כן? משל, בסדר? שאני אומר. ולכן הגילוי שלו בעולם הוא חד פעמי. עכשיו כיוון שכי חלק השם עמו, הקדוש ברוך הוא מתגלה דרך עמו ישראל. ועכשיו באותו רגע, כאילו אותה חתיכה בפאזל מוארת, היא עכשיו האופן שבו הקדוש ברוך הוא מתגלה. אז השכינה באותה שעה התגלתה בדיוק ככה. כמו אותו אדם. כן? זאת אומרת שיש איזה רגע מיוחד, שעה מיוחדת, מקום מיוחד, שבה כל אחד מישראל, מכותב אצלך את שואב ממך, מנער והצעיר, הוא הגדול שבישראל. עכשיו הקדוש ברוך הוא מתגלה לפי המידה שלו.
זה שאו את ראש. כלומר, תפקידו של המפקד היה להעלות, לשאת, כן, להרים את אישיותו המיוחדת, את הגילוי המיוחד של כל אדם ואדם מישראל, ואז השכינה שורה לפי גילויו של אותו אדם. כיוון שהדברים לא אמורים רק על המפקד, אלא המפקד של עם ישראל בעצם מייצג את היחס בין היחיד לבין הציבור. אז האיש ביצר אומר, עכשיו תראו, זה באמת הפוך לגמרי עולה מהמחשבה הרגילה, כן, אבל מלא חן, כאילו מאוד מדויק. הוא מוכיח את זה מפסוקים, אומר הרי, והמפקד יוצא שיש מספר, 600,000, 3,000, 550, אבל הרבה פסוקים כתוב בהם, ואז הרחק לכל הים, יעקב אבינו, כן, אשר לא יספר מרוב, נכון? שמתי את זה הרחק לכל הים אצל אברהם אבינו, ומשה רבנו אומר, והנכם היום ככוכבי השמיים לרוב, נכון? הריבוי. יש גם בסידורים וגם שירים שרגילים לשיר, שיש שיר של גור. לא, זה לא שיר של גור. יוסל רוזנבלט. מכירים את זה? מלאך הגויה. מכירים את זה? הגויה אותי. מי כל רע וכולי. אבל בסוף, אז מסיים את זה, יוסף השם עליכם ככם אלף פעמים, יברך אתכם ושליבה עליכם, ינחם מאוד כוכבי השמיים לרוב, פסוקים בדברים, מחברים את הברכה של יעקב, מה מיוחד בזה, זה בדיוק הנקודה שלו. אם שהברכה היא לברך כל אחד מישראל שיהיה כאפרים וכמנשה, כן, יברך את הנערים, יקרא וישבי בשם אבותיי, שכל אחד בישראל יהיה אברהם. כל אחד יהיה יצחק, כאילו, כן, יחיד ומיוחד, אבא, כאילו, הכי גדול בעולם. אחר כך מברכים את ברכת הריבוי לעם ישראל. עכשיו, למה זה הפוך מהרגיל? כי אנחנו חושבים, הספירה היא בשביל ליצור מספר, שיהיה עכשיו כמות גדולה, 60 ריבו, כן, שיהיה מספר גדול. לא, אין מספר. ברמת הכלל, ברמת הציבור אין מספר, כי רוכבי השמיים לרוב, על זה נענש דוד המלך, נענש עם ישראל באותה שעה שדוד מנה, נכון? שאין מספר, אין מספר לרוב. אז מה התפקיד של הספירה? התפקיד של הספירה זה לשאת את ראשו של כל אחד ואחד, שכל אחד יהיה מדוגל. מה פירוש מדוגל? שיש לו דגל שלו, כאילו, כן, דגל שהוא הולך איתו, ולאף אחד אין את הדגל הזה, מקום מיוחד בעולם. מתוך כך מובן, רוצה להגיד, הרי לא רק על המפקד, רוצה להגיד שבאמת כל אדם מישראל צריך לדעת שיש לו איזה שעה ויש לו איזה מקום שבו התכונה המיוחדת שלו, המידות המיוחד, תמהיל המיוחד של המידות שלו, הופעה המיוחדת שלו בעולם, באותה שעה הוא נשיא ישראל, כאילו הוא מנהיג את עם ישראל, הוא מגלה את השכינה. יש כל אדם עניין כזה, זה אצל כל אחד, זה עניין נשיאת הראש, וזה לא משנה אם זה משה רבנו או אחרון חוטבי העצים ושואבי המים בעם ישראל. באמת זה לא משנה, שאו את ראש, כאילו כל אחד יכול להיות ראש, כל אחד יכול להיות, הוא מנהיג באותו מובן של כנס, באותה שעה של כנסת ישראל, הוא מוריד את השכינה לעולם, השכינה מתגלית בפי דרכו וכו'. וזה החשיבות הייחודית, החד פעמית, של כל נשמה בישראל. אומר, האיש ביצר, זה עניינו של, עניינו של המפקד, כאילו, כן, מה שהמפקד מנסה לעשות. לא ליצור מספר כולל, לתת חשיבות ייחודית לכל אחד ואחד לכל אחד ואחד בישראל. עכשיו, אחרי שאמרנו את זה, תבוא הדרשה הבאה, תשאל השאלה, איך בדיוק מתברר המקום של כל אחד ואחד, איך הוא מזוהה, כלומר, נשאו את ראש, כאילו כל אחד יש נשיאות ראש, כל אחד יש איזה אופן מיוחד של גילוי, של הופעה בעולם, שהוא, איך יבואר המקום שלו? כאילו, אתה תעמוד שם, אתה המקום שלך בעולם, זה בזמן הזה, במקום הזה ובתפקיד הזה, איך אדם יודע את זה, איך הדבר הזה מתברר? זה האיש ביצר מציע לנו להבין דרך אופן המפקד. אמרנו, כל אחד מישראל, שאו את ראש, היה נמנה על ידי שלושה אנשים. משה, אהרון ונשיא השבט. הוא אומר שהבחירה שיהיו שלושה אנשים היא בחירה שבעצם מלמדת אותנו איך ידע האדם את מקומו בעולם או מקומו בתוך החברה, בתוך הציבור, באופן מדויק. על ידי, נגיד, שלוש נקודות מבט, שלושה נקודים. אפשר לומר, וככה נמצא בחז"ל, שזה שיש שלושה, זה פשוט בית דין, כן? שלושה זה בית דין, זה פעולה משפטית, כן? אבל איש ביצר אומר, צריך לראות מה הרכב של הבית דין. כשאני לוקח שלושה אנשים לבית דין,
אז מי עם האנשים שאני שם, כאילו שלושה אנשים? נגיד, אתה רוצה להקים ועדה של שלושה אנשים, שהיא צריכה להיות ועדת חריגים, שהיא צריכה להחליט אם לתת לזה כסף באופן חריג, או לתת לו אישור חריג, או לתת לו, לא משנה. כן? או כל בית דין, כל בית משפט שמקימים בעולם, הוא דן בגורלו של אדם, בדינו של אדם, מי צריך להיות האנשים שלנו? בעצם מישהו יצר אומר שתמיד שלושה אנשים צריכים לייצג שלוש עמדות יסוד, שלוש נקודות מבט יסודיות. בסדר, זה עכשיו בוא נראה מה הכוונה. נראה לי דרשה לקחת. כמו דבר איתכם, לא? מה זה? איתכם נדבר שלושה. איתכם יהיו. נכון. איתכם יהיו איש איש למטה. היה צריכים להיות בכל שבט שלושה על המניין. משה ואהרון ונשיא לשבט. כי היה בזה דין ומשפט, כמו שאמרנו. שלושה זה בית דין. כי בכל שבט נמצא חלק מקדושת האבות. כמו שאלו שלושה ראו שלכמה נפשות התחלק והתפשט לקדושה, כן היה מניין נפשות. כמו שמצינו בגמרא, זה יאיר בן מנשה, ששקול כנגד רובה של סנהדרין, והיו נצרכים אלו השלושה, משה ואהרון נשיא לשבט. קודם כל, יש כאן דבר נפלא, הוא נמיסטי, אבל הוא ממש נפלא. הוא אומר בעצם, הרי בשביל להגיד שבשבט יהודה יש, לא יודע, 71,000, לא זוכר את המספר, 71,318, אין 18, זה רק מספר עגול, 310 נגיד, משהו כזה, לא זוכר את המספר המדויק, למה צריך את מוישה רבנו בשביל שהוא יעמוד ויספור? יש לו שלושה פקידים, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, יספרו וכו'. זאת אומרת, זה לא הסיפור. אלא ככה, משה ואהרון, ונשיא השבט, הם מתבוננים בעינו של שבט יהודה. עכשיו, כל אחד מהשבטים הוא גילוי מסוים של אבות. יש אברהם, יצחק ויעקב. כל אחד השבטים הוא גילוי של בחינה מסוימת בשלושה אבות. וכיוון ששלושת האבות הם כללות ישראל, אז כל אחד מהשבטים צריך לבטא איזה חלק בקהילות ישראל, בסך הכל 12. אז אם מסתכלים על שבט יהודה, מנסים לזהות שבט יהודה, איזה חלק בקהילות ישראל הוא צריך לבטא, אז הם מגלים את זה ואומרים, לפי זה מתאים שהוא יהיה 71,310, וזה המספר שלו. לא, זה ספור. זה כאילו הגדרה של איזה חלק, כאילו איזה חלק הוא מבטא. אני יודע, דן 66,000. מה שנראה לנו זה 66,000. כלומר, זה כמו חלוקת תקציב, כן, אפשר לומר ככה. יש תקציב של נפשות לכל שבט. למה זה גדול, זה קטן, זה ככה, זה אחר, זה בצפון, זה בדרום. כל אחד הוא מייצג משהו בחלק של עם ישראל, והמספר הוא לפי מה שהוא מייצג. טוב, ברור שזה, כאילו, אנחנו מבינים שבפועל, כאילו, לפי הפשט, זה פשוט המספר. מה שהוא רוצה להגיד, שבסדר, למה המספר נהיה ככה? כאילו, לכן זה בעצם מבט, זה מבט מלמעלה. כן? כאילו, צריך שבט יהודה, לפי מה שהוא מייצג, הוא יהיה מאוד מאוד גדול. מלכות, בסדר? דן, מאסף, ככה, ראובן, כל אחד והעניונים שלו, בסדר? זה יסוד המספר. טוב, עד כאן זה רק הפתיחה, כאילו להגיד שמספרו של כל שבט מבטא את החלק שלו, החלק שהוא צריך לתפוס בתוך האומה. ולמה צריך שלושה אנשים כאלה דווקא? משה, אהרון, נשיא לשבט. זה מסביר עכשיו. ולפי דעית בזוהר הקדוש, תלת נקודין לאורייתא. כן, יש בזוהר שלוש נקודות. הנקודות כאן בלשוננו היינו אומרים נקודות מבט. כן? הוא השתמש במושג הזה בשביל שלוש בחינות. איפה? אני לא זוכר. כי יקרה כן ציפור. שצריך אדם לברר את עצמו על פי תלת נקודים דאורייתא. אוקיי, ומה אמרנו אז? שם זה היה שלא יהיה שמץ נגד השם יתברך, נגד עם ישראל וכנגד האדם העושה. אה, בסדר, אז זה אותו עניין, כן, זאת אותם שלוש נקודות. כן, כן. את מה, לזה אפשר להמשיך? בוא נראה, בפנים. זה מעניין שזה אותו, שזה מוטיב חוזר. איזה יציבות, מי כאן ציפור עד פה, ואותו דבר. בוא נראה. אז בוא נראה איך הוא מתאר את זה. כאן זה, בוא נגיד, יש תוספת נופך משמעותית, יפה, בדרך המפקד, להבין את זה. פידית בזוהר הקדוש, תלת נקודין לאורייתא. היינו, שכמו שימצא בעולם הזה, כשאדם ירצה ליהנות מדבר מה, יראה שיהיה בדבר הזה שלושה דברים. זאת אומרת, ככה נותן בדרך משל. אם אדם עכשיו רוצה, לא יודע, לעשות איזה טיול, או לקנות איזה חפץ, כאילו, שיגרום לו הנאה או משהו כזה, יוצא משהו, כן? וכן, אז זו הדרך. מה זה הדבר הזה, תגיד לי?
זה חדש? מה, למה זה... כנראה. אז אדם רוצה עכשיו, הוא מתלבט, האם נכון, הוא רוצה לקנות איזה בית, לקנות איזה מכונית, רוצה לקנות איזה מערכת שמע, אופניים חדשות, לא יודע מה, משהו, סוס, בסדר? או הוא רוצה לעשות איזה משהו שמביא לו הנאה וכל, איך הוא יכול לבחון שזה נכון, שמה שהוא רוצה לעשות זה נכון? אז הוא אומר כך, הוא רוצה לפתוח עסק חדש. יראה שיהיה בדבר הזה שלושה דברים, שיהיה מתוק לחך, ושלא יזיק לו לבריאות גופו, ושלא ישתקע בתענוג הזה יותר מדי, שצריך לחשוב שיטב לו כל ימי חייו. ואם יטריד את עצמו בתענוג יותר מדי, ישכח להכין הצטרכותו של יום מחר. אומר, מה אתה בודק? אחד, אתה רוצה שאם אתה קונה משהו, שזה יהיה לך מתוק. מה זה מתוק לחייך בכל דבר? כלומר, אתה קונה לך רכב, אתה רוצה שיהיה נוח, נעים, נכון? זה... שזה יהיה... שתהנה מזה, במובן הכי פשוט. בסדר? זה אחד. שתיים, או מאכל שאתה רוצה, בסדר? זה מאכל, זה פשוט. שתיים, צריך לבדוק שלא יזיק לו לבריאות גופו. נכון? זאת אומרת שלא, שזה לא מסוכן, שזה לא יגרום לי לנזק, אם אני קונה איזה אוכל, שלא יגרום לי לנזק בריאותי, וכן הלאה וכן הלאה. לא מספיק שיהיה טעים. שלוש, שלא ישתקע בתענוג זה יותר מדי. כלומר, צריך לבדוק שאם אני עכשיו קניתי לי איזה צעצוע חדש, אני יודע, לא משנה וכולי, שזה לא תופס מקום של הרבה דברים אחרים שאני רוצה לעשות בחיים. נכון? זאת אומרת שאם עכשיו פתאום אני מחליט לעשות משהו, להיכנס למשהו, נגיד, אם אני פותח עסק חדש, זה לא מפריע לי למשפחה. אם אני עכשיו קונה לי איזה מערכת שמע חדשה, במקום זה אני כל היום עסוק בזה, אבל לא לומד תורה. לא משנה. בסדר? וכן הלאה וכן הלאה, זה רק על דרך המשל. הכוונה היא שאתה רוצה שזה יהיה טעים, כלומר, גורם לך תענוג, הנאה וכו'. אתה רוצה שזה לא יזיק לבריאות, ואתה גם רוצה שזה יהיה מסודר או זה יהיה ממוזג עם דברים אחרים שאתה רוצה, שזה יפגע בערכים אחרים, בחלקים אחרים של הקיום שלך, בסדר? זה שלוש שאלות תמיד צריך לשאול. כשאנחנו רוצים להוסיף משהו בתוך החיים שלנו, להוסיף איזה תוכן של הנאה או של כו'. האם הוא מוחזק בשלושת הבחינות האלה? ואז אם כן, אתה יכול לקחת. טוב. וכן הוא בדברי תורה. כן? כלומר, שאדם עושה עשייה שקשורה, בוחר בחירה שקשורה לדברי תורה, כלומר, ערכים, מצוות וכו', זאת אומרת ככה, צריך לי שלוש נקודות מבט. צריך האדם שיסתכל לעולם הבא ולא יטריד עצמו ויזכה לעולם הזה. ב', שלא יזיק לשום אחד מישראל, שכל ישראל הם צורת אדם, ואם יזיק לאחד מהם, הוא כמזיק לאחד מעבריו. ג', צריך לראות שגם לא יהיה לטובה. עוד פעם, אותם שלוש פרספקטיבות, אבל הפעם ברוחניות, לא בגשמיות, כן? אז אומר ככה, הרי אמרנו, המהלך הראשון, שזה בגשמיות, מה שרוצה ליהנות ממנו, שיהיה לך טעים, תחיל מעני, אחר כך, שזה לא יפגע בחלקים אחרים שלך, של המציאות שלך, של הגוף שלך וכו', ושלוש, שזה יהיה בריא, כן? זה שלושת החלקים. הלאה, ברוחניות, אומר דבר כזה, נתחיל מאדם אחד, אם אני בוחר איזה בחירה רוחנית, בלימוד, לא משנה, במעשים טובים, בעבודת השם וכו', אחד צריך לראות שעבורי זה טוב. זה כמו טעים, בחלק הראשון. זה טעים לי. החלטתי לעשות איזה מהלך רוחני, מהלך מצוות, מהלך של תורה, שזה טעים, ערב. שזה יהיה ערב לכך, יופי. יש לי את זה, אני שמח. עכשיו אני צריך לראות שמה שאני עושה, בבחירה שבחרתי, נגיד בחרתי להתפלל באופן מסוים, שזה לא מפריע לזה שמתפלל לידי. נכון, החלטתי די להיכנס לאיזה עניין ציבורי של מצווה וכו', שאני לא פוגע במישהו אחר, שרוצה לעסוק בזה, או שהיה שם קודם וכו', או שמישהו אחר לא נפגע מתוצאות מעשי או השלחתם, כן? שזה מה שהוא אמר קודם, שצריך לראות שזה יהיה לבריאות כל גופו. זאת אומרת, עכשיו אתה עושה משהו, טעים לך בחך, אבל הקיבה שלך נפגעת, או המעיים שלך ניזוקות. אז באותו מובן, שאומר כל ישראל הם כמו גוף אחד, אז אם אתה עושה משהו, צריך לחשוב לא רק שזה טעים לך, כמו שטעים לגרון, צריך לחשוב שגם מישהו אחר לא נפגע. הרבה פעמים אדם בוחר בחירה רוחנית, רוצה לעשות מעשה טוב, רוצה להתקדם בתורה וכו', וזה פוגע במישהו אחר, רוצה להגיד איזו אמירה משמעותית, פוגע במישהו אחר. לא מספיק שלך זה יהיה טוב, שאתה זה יקדם בחינה רוחנית, המעשה שלך וכו'. צריך לא יפגע במישהו אחר. שלוש, לחשוב על העולם הבא. מה פשוט לחשוב על העולם הבא? זה כמו שאומר קודם, לחשוב על העתיד, כן, בגשמיות.
כלומר, לחשוב שזה לא רק טוב עכשיו, באותו רגע. זה טוב שישאר איתך, טוב שיחזיק. יכול להיות שיש משהו מבחינה רוחנית, אתה בוחר, הוא טוב לך באותו רגע. באותו רגע זה ממש טוב לך ללמוד את זה, זה טוב לך לעבוד ככה וכו'. אבל זה משהו שיפגע אחר כך בחיים שלך, במידה שלך לפני השם. יודעים שיש דברים כאלה ברוחניות. יש רוחניות שטובה לשעתה, אבל אחר כך בסוף היא משאירה את האדם חלש, היא גורמת לאדם נזק. כן? אז לכן שלוש נקודות של, של בחירה, של, של מעשה רוחני, של בדברי תורה, צריכות להיות א', שזה ערב לך עכשיו, נכון? בסדר גמור שזה ערב, צריך להיות. יש חלק, זה צריכות טעים, כן? שעכשיו יגרם לך סיפוק רוחני, או עושר רוחני על זה שאתה עושה את הדבר הזה, לומד ככה, מתפלל ככה, לא משנה. מה שיהיה, שתיים, שלא תפגע באדם אחר על ידי הבחירה שלך, אפילו היא בחירה רוחנית, ושלוש, זה יישאר איתך, זה לא יהיה רק לאותו רגע. מה זה? תן דוגמה. לא, אני שואל, אם הרב יכול להיות דוגמה על המקרה השלישי, לנקודה השלישית, שזה אולי טוב לי עכשיו, לא טוב לי בהמשך, מה מאוד יכול להיות? נו, תתנו אתם דוגמה, יש מלא דברים כאלה, לא? לעשות מישהו. טוב, בקטנה, נכון, כאילו יכול להיות, בסדר, אפילו זה כן, בסדר, זה אפילו בקטנה, נכון, זה נכון, נכון, זו דוגמה כאילו בסיסית מאוד, כן? אני חושב שישנה דברים יותר ארוכים, כן, שהם... להחליט לא לעשות הסדר. שכוח. טוב, נאמר הכל, עכשיו אפשר ללכת. אבל אני מתכוון, כאילו, יותר בפנים, בבחירות רוחניות עצמן, כן? יש בחירות רוחניות. לפעמים אדם, נגיד, בוחר להיכנס לזה משהו בלימוד, או בוחר להתקשר לאיזה רב, או לקבל השפעה רוחנית וכו'. שבאותה שעה היא ממש ממלאת אותו ומספקת אותו. אבל אחר כך עובר זמן, הייתה לו חוויה מאוד מאוד חזקה באותה שעה, הוא לימוד מאוד מאוד טוב, הוא מרגיש מרוקן. למשל, אתן דוגמה, כן? הולכת ללמוד אצל רב מאוד מאוד חזק, השיעורים שלו נפלאים, מאוד מאוד חריף, מאוד מאוד תענוג באותו זמן. אבל ברגע שהוא מסיים ללמוד, הוא מרגיש שלא עצמו אין כלום. אז הוא קיבל סיפוק באותה שעה, כן? ואחר כך לא נשאר לו מזה שום דבר, כן? או אם אדם בוחר, נגיד, בזמן מסוים, או פרק זמן מסוים, להיות באיזו אנרגיה רוחנית מאוד מאוד חזקה, מאוד שהוא חווה חוויה מאוד מאוד חזקה. ולאחר כך זה עובר, מה נשאר לי, הדבר הזה? בסדר, אז זה היה טעים באותו רגע, זה היה ערב לחך באותו רגע, זה יכול להיות ערב אינטלקטואלית, ערב, או גם ערב רוחנית, כן? לא רוחנית. אבל לא נשאר מזה כלום, כן? זאת אומרת, זה כמו, אני אומר, מאכל טוב, זה כמו המבורגר שמן, בסדר? זה משהו... דוגמה שנותן, שבאותו רגע אתה ממש ממש נהנה ממנו, כן? אבל השלם הזה עושה לך אחר כך בבטן, כן? אז זה מה... תכף דיברתי על זה, אבל יכול להיות שאתם כבר מרגישים את זה. אני בגיל שלכם לא היה לי רגש כזה. זאת אומרת, מה שאכלתי, אכלתי וזהו, לא היה לי... לא יכולתי להבחין בכלל אם אני טווח קצר, טווח ארוך וכו'. היום ממש אני יכול בחוש, יכול לדעת את זה מראש, כאילו זה... עכשיו זה לוקח זמן ללמוד, אני לומד את ה... את החיך שלו, את המעיים שלו וכו'. אני יודע, יש דברים שאני יודע, אם אני אוכל עכשיו אני נהנה, בעוד כמה שעות אני משלם את המחיר. או בעייפות, או בכאב בטן, או בכן הלאה וכן. מה שאני יכול לדעת, כי יכול לדעת מראש. אז זה תעשה חשבון, אם זה גם טעים, וגם אתה תרגיש אחר כך טוב, ותהיה חיוני וכו', וזה לא גם לך לעייפות האוכל וכו', עוד כמה שעות. וגם זה טוב, זה בריאות, כי זה גם מחזקת וכו'. מצוין. הוא אומר, הערבות, היא נקודה אחת משלוש נקודות, הוא לא מתעלם ממנה. זה בסדר שהאוכל יהיה טעים. זאת אומרת, כן, נגיד את זה גם בהדרכה גופנית, אבל גם בהדרכה רוחנית. דיאטה שמבוססת על זה שאדם אוכל קש, כלומר, דברים שהוא לא אוהב אותם כל הזמן, היא לא טובה. דיאטה טובה, כן, זה אומר, תפריט טוב, זה תפריט שהמרכיב של טעים קיים בו, בסוף אדם רוצה לאכול טעים, ככה השם מראה אותנו, וזה חלק, הטעם הטוב, מה שמאפשר לנו להתקשר עם דבר ולעשות אותו לאורך זמן, כן? אותו דבר בתורה. אפשר לבוא עם, בוא נלך לכיוון אחר, כאילו, כן? יש אידיאליזם של עבודת השם, אידיאליזם רוחני. אני יודע לפעמים, אידיאליזם של שליחות. זאת אומרת, מה אכפת לי אם זה טעים או לא? זה נכון, זה טוב, זה מה שצריך לעשות, ככה צריך ללמוד. או יש תפקיד חשוב שאני יכול לעשות. מה זה משנה אם זה ערב לי או לא ערב לי? אבל זה מה שגם גם זה, זה הצד השני שהוא מלמד. כלומר, אם אתה בוחר בחירה מתוך מחשבה ארוכת טווח, זה בריא, זה יביא אותך לחיי נצח, זה טוב לעם ישראל, כן? זה, עם ישראל מקווים זה לחולה. וזה לא ערב לך, אז זה לא טוב. למה זה לא טוב? כי כך ברא השם את האדם, זה האינסטינקט וכו', שאדם יכול להתקשר ולעבוד אותו וכו', דבר שהוא ערב לחיקו. תורה שהיא טעימה לך וערבה לך, אתה יכול להמשיך איתה לאורך זמן. וגם אתה יכול לגלות בגילוי אישי,
אותו דבר גם בגשמיות, כן? תפריט, שאתה לא נהנה ממנו, שכל מה שאתה אוכל הוא מר לך וכל מה לעשות, אני צריך להיות בריא וכולי, לאורך זמן לא יחזיק, בסוף זה יישבר. כן, אלה זה, זה לא, זה לא, לא מתאים לאדם. בסדר, אז יש לנו שלוש נקודות בגשמיות, אוקיי? ערבות, בריאות ולאורך זמן. שלוש נקודות ברוכניות, ערבות, הערב נעד השם אלוקנו, דברי תורתך בפינו, שתורה תהיה ערבה. לראות שלא אתה לא פוגע במישהו אחר בבחירה הרוחנית שלך. ושלוש, שזה לא יהיה רק הרגע טוב, שזה, או בהווה טוב, שזה גם יהיה לעתיד טוב, כן, שזה יחזיק מעמד. זה באמת יצרוף בך משהו, יבנה בך משהו שישאר איתך לאורך זמן. עכשיו, הזכרנו כמה ערכים, זה גם בחשבון של האם בהמשך אתה תהיה ערני, זה גם אם זה משהו שיכול להפוך להיות חלק ממך. הוא לא ייתן לך חוויה טובה, אבל לא יהפוך להיות חלק ממך. בסוף לא תוכל, כן, לא יישאר לך מזה כלום, וכן הלאה. בסדר? ועכשיו, לעניין שלנו. וכן, כאן. מוישה רבינו עליו השלום, שהוא נקרא שושבינה דמלכה, תכף נסביר. הוא היה מצד השם יתברך לראות על כלל ישראל, עם התפשטותם וברצון השם יתברך, שלא יתפשטו חס וחלילה נגד רצונו. והאהרון היה שושבינה דמטרוניתא, היינו שושבין של השכינה, של הקלה. הוא היה רואה שלא יתפשט שבט אחד יותר מדי, במקום שמיצר לשבטים אחרים. וכל נשיא היה עומד מצד שבטו, כשהממשיך טובה היה רוצה שיתרבה שבטו. וכמו שדנו אלה השלושה, כן היה מניין הנפשות. ואיש בצער אומר, ככה זה כל משפט, כן? מה שתאמר כאן זה כל משפט. עכשיו בוא נדבר עכשיו לאדם בכלל, המקום של אדם בעולם. אפשר לדבר על שבט, נדבר על שבט, אבל הכי טוב לדבר על אדם אחד, כי אנחנו לא עוסקים בשבטים, אלא עוסקים באנשים. אז זאת אומרת, איך אדם כאילו צריך למדוד את מקומו, להעריך את מקומו בעולם, וגם באופן כללי, כאילו שיפוט שלם, כאילו שמעריך את המקום של האדם, את התפקיד שלו, את הערך של מה שהוא עושה, מכל הבחינות צריך תמיד שלוש נקודות מבט. אז אומר ככה, משה זה ספירת תפארת, כן, זה ככה, כנגד ספירת תפארת, ויעקב אבינו, רגע משה, זה תורה, כלומר זה מצד הקדוש ברוך הוא, קודש הבריחו, משה בא מצד הקדוש ברוך הוא, מצד התורה, מצד האידיאל, כן, הרבה פעמים בדברי מרן הרב קוק, ספירת התפארת, המבט הזה של משה, הוא קורא לזה האידיאליות, כן, בשפה של הרב זה האידיאליות, כלומר, אתה קודם כל מסתכל, ככה משה מסתכל ואומר, מצד רצון השם, מצד האידיאל הגבוה, מה מתאים? מה נכון שתעשה? מה התפקיד שלך? כן, איזה כל דבר, איזה מקצוע נכון שתבחר, איזה שירות נכון שתעשה, כמה תורה, ואיזה תורה נכון שתלמד וכו'. אז נקודת מבט אחת, נקודת מבט האידיאלית, שזה יהיה לרצון השם יתברך, כלומר, נקודת ראות אידיאלית של הטוב, של השלמות, של הנצח, כן? של התיקון עולם וכו', מה נכון שיהיה? זה אידיאל, לרצון השם יתברך. זה נקודה של משה רבנו, משה רבנו מסתכל מלמעלה למטה. מובן, כאילו זה מבט מלמעלה למטה. אחר כך, זה המונה השני, הפוקד השני, זה אהרון הכהן. אהרון הכהן שושבין דמטרוניתא. הוא בא מצד כנסת ישראל, הלל אומר, הווה מתמידיו של אהרון, אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, אז מקרבן לתורה. אנחנו דיברנו על זה בפרקי אבות לפני כמה וכמה ימים, לא, רובכם לא הייתם שם באירוע, אז אני בכל זאת אומר. ומה העניין? שאהרון הכהן, השאלה העיקרית שלו היא לא מה רצון השם, אלא איך כנסת ישראל תקבל מזה טוב ולא תקבל מזה רע. זה עניין אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות. כלומר, כשמשה רבנו אומר, האיש הזה מתאים לו להיות, לא יודע מה, תפקיד מאוד מאוד חשוב, או משהו כאילו בעולם וכו'. אז אהרון הכהן מסתכל, אבל הוא אומר, אבל ראובן ושמעון ולוי ייפגעו מזה, אם הוא יהיה כך. או אם זה יהיה התפקיד שלו בעולם, יכול להיות שהוא יביא את עצמו לידי ביטוי עד הסוף, אבל כשאני מסתכל על המכלול הכללי, זה לא יעשה טוב, זה לא יעשה ריח טוב. זה לא ייתן לאנשים אחרים להתבטא וכן הלאה. זאת אומרת, נקודת המבט השנייה שאהרון מייצג היא נקודת המבט של החברה, של השלום, של הזולת, כן? זאת אומרת, יש נקודת מבט מלמעלה למטה, יש נקודת מבט של נקודת מבט של החברה, של האנשים האחרים. ואדם גם צריך לשאול את עצמו, שהוא בוחר איזה בחירה, הוא רוצה לזהות את המקום שלו, האם לא רק אני עושה טוב בנקודת ראות אידיאלית, כאילו אני מקשים את השליחות שלי, עושה את התפקיד שלי בעולם, גם איך זה מונח בתוך החברה. אבל זה דבר שבעיניי מאוד מאוד משמעותי, כי הרבה פעמים, כולנו, מה זה הרבה פעמים? אנחנו תמיד נמצאים בתוך חברה. ואני שואל את השאלה, מה נכון שאני אעשה? אבל לפעמים יש משהו שנכון שאני אעשה, אבל יש שלושה אנשים שיכולים לעשות את זה, לא פחות טוב ממני. ויש משהו אחר שהוא לא עולה בדעתי במחשבה הראשונה, שרק אני יכול לעשות, אף אחד אחר לא יכול לעשות. אז מנקודת הראות של אהרון, הבחירה הראשונה היא לא טובה.
כי זה אחרים יכולים לעשות, יעשו את זה מצוין. וזה רק אתה יכול לעשות. אז אתה מסתכל על המכלול, על החברה, זאת תרומה שאתה יכול להביא, שאף אחד לא יכול להביא. בסדר? זאת אומרת, זה נקודת מבט שנייה. זה נקודת מבט של אהרון. נקודת מבט שלישית, היא נקודת המבט של נשיא השבט, שמייצג את המציאות מלמטה, כלומר, את האדם עצמו. זאת הערבות שהייתה בשני המהלכים הקודמים. כלומר, נשיא השבט אומר, זה נכון. מנקודת ראות אידיאלית, הוא יעשה את התפקיד הזה הכי טוב. אהרון אומר, נקודת ראות של כנסת ישראל, של החברה, אם הוא יתמקם בזה ככה וככה, אז הוא יביא את הערך העצמי שלו לביטוי הכי טוב, וזה אף אחד אחר לא, וכך הוא לא יפגע באף אחד. אבל אז בא נשיא השבט ואומר, אבל לא ישמח. הוא לא ישמח. זה ממש יפה מה שאתה אומר, הוא לא ישמח. הוא לא ילך בשמחה לעבודה ככה, כן? הוא לא, זה לא, זה... הוא יחזור הביתה, אשתו תראה אותו עגום. לא כדאי. צודקים, כאילו, נכון, זה באמת יש לו כישרונות כאלה גדולים, וכו' וכו', אבל זה, הוא לא יכול להיות שמח עם זה. זאת אומרת שרבן אומר, טוב, אין מה לעשות, צריך לחשוב מחדש. כן, מבינים? זאת אומרת, זה ה... כל זה יכול להתחיל הפוך. נשיא השבט אומר, זה... משה אמר לו, בסדר, אבל הוא נועד לגדולות, יש משהו אחר שהוא יכול לעשות. זאת אומרת, שלוש נקודות המבט האלה הן בבחירה גשמית. דבר מאכל או דבר הנאה וכו'. הן בבחירה רוחנית, נקודתית של האדם. כן, דברי תורה מה שהוא קורא. והן בכלל בהבנת מקומו של האדם בעולמו, הן שלוש נקודות המבט שעל ידם יכול האדם לנהל את חייו. כן, כשבדרך כלל אתם יודעים שלוש נקודות המבט האלה, אין לנו בית דין שעומד לידינו ואומר, מוישה, כאילו, משה, מה, אהרון, מה אתה אומר וכו'. אנחנו, אדם צריך להכריע בעצמו. בעצם מה שאיש ביצר אומר בשפה קיומית, הוא אומר שאתה צריך לקבל החלטה באחד משלושת המישורים האלה, או לכונן את דרך חייך, לבחור את דרך חייך, אז אתה צריך לעשות דבר כזה. צריך לשאול, בחינת מוישה רבינו שלי, מה את אומרת? כן, כדי לשאול את עצמו, מנקודת ראות האידיאלית של התפארת, של הקדוש ברוך הוא, מה השם רוצה ממני? ולשאול את זה נקי. כן, לרצון השם, מה יהיה הכי טוב? בלי קשר אליי בכלל. אחר כך, נקודת המבט, או כן, בחינת הארון שלי, בחינת השכינה שלי, המלכות שלי, כנסת ישראל שלי, מה את אומרת? כלומר, התחושה החברתית, התחושה שלה, איך זה הכי נכון בתוך ההקשר החברתי, הציבורי וכו', שזה יעשה, מי יעשה וכו'. אחר כך באה נקודת המבט האישית, כן, של הערבות. אני אשמח בזה, זה יהיה ערב לחיקי, זה מה שאני יכול לעשות אותו מתוך סיפוק, מתוך שמחה, או שזה יהיה הקרבה מתמדת, מהירות מתמדת וכו'. ואז אדם יכול, כשהוא רואה ששלוש נקודות הבת האלה מתקיימות, מוצא את נקודת המזג, נקודת השלמות וכו', אז הוא יכול לפעול בעולם. ואיש ביצר זה עניין המפקד בשלושה אנשים, ובעצם המפקד תפקידו היה שבסוף יהיה איזה פאזל גדול, כמו שאמרנו בהתחלה, שמגלה את השכינה, שתגלה את השכינה, אבל כל אחד מקבל את החלקים שלו בתוך הפאזל הזה. כלומר, ככה הוא נבנה, כמה הוא גדול, איפה הוא יושב, מה התפקיד שלו וכו' וכו'. בסדר, זה ה... כן. איך הנקודת מבט של משה, כאילו של מצד רצון השם יתברך לא נכלל בתוך כנסת ישראל ורצון האדם? כאילו לכאורה זה אמור להיות יותר עוטפת, ואז כנסת ישראל והנקודת מבט של האדם בתוך רצון השם יתברך, תראה. זה באופן תיאורטי אתה צודק, אבל זה כאילו המחשבה שלך היא מחשבה אצילית. כלומר, תבין מה אני אומר? כאילו שהצילית מה זה שהיא משאבה גבוהה, כאילו מאוד מאוד גבוה, נגיד בקטר או בעתיקה, מה שקוראים מהמקובלים, אז כל המידות כלולות בו, נכון. ואז רצון השם, כאילו, כלול בו הכל. אבל בניגלה, כלומר, בהתגלות האדם וגם בהתגלות השם, באמת יש לנו נקודות מבט שונות, אנחנו לא תמיד יכולים לכלול את כולם, כן? ותסתכל בעולם, אנשים שחושבים, הדרך שלהם היא לחשוב מחשבות אידיאליות, כן, מחשבות, רצון השם וכו', וזאת התמורה שלהם בחיים, לא תמיד הם צריכים להסתכל הצידה מה המשמעות החברתית שלהם, ולפעמים בכלל לא מעניין אותם ערב, לא ערב, שמח, לא שמח, זאת המשימה, עושים, כל החיים, בסדר? זה לא, בכלל לא משנה, כאילו, כן? ולהפך, אנשים שחיים, חיים של הנאה, חיים שמרכזים בעצמם, באושר שלהם, וכו', לא מסוגלים לחשוב אידיאלית, לא נמצא בכלל. או אנשים שמאוד בן אדם למקום, מאוד ערכיים, אידיאליסטים וכו', לא מסוגלים לראות הצידה, כאילו, מה זה עושה לזה ומה זה עושה לזה. בהרבה מערכות, מערכות כלכליות, מערכות חינוכיות, מדיניות, תורניות וכו'. זאת אומרת, בהתגלות המידות נפרדות. אלה מידות נפרדות. אז אתה צודק שבשורש זה מאוחד. כן, זה כמו הדרוש בזוהר, אתה בטח מכיר אותו. עקודים, נקודים וברודים. כן, מכיר את ה...
העקודים זה המצב של, כן, מה שנאמר אצל יעקב אבינו, כן, בכולי, הסטודים, כיוון שזה פרשה מאוד מאוד משונה, נכון, כאילו, תורה מעריכה בדיוק איך היה הצבעים של הכבשים וכולי וכולי, בכל מקום שיש פרשה, עריכות כזאת בעניינים של מה בכך, כן, של עולם הזה, אז הזוהר שם תמיד פורח, כאילו, נכון, כי מה שבניק לעובד, אז בסדר, לא צריך סודות. מה שבניק לתא לא מבין מה כתוב, אז, אז יש הדרשה דרוש מופלא ש... עקודים, נקודים וברודים. זה שלושה מצבים. עקודים זה קדמים. כאילו, כן, זה השם כתב. וזה מצב הראשון שבו המידות כלולות בשורש אחד, בנקודה אחת הן עוד לא מפורטות. במובן הזה אתה צודק, שרצון השם, האידיאל, תפארת, כוללת את הכל. זה נכון. רצון השם כולל את הכל. רצון האדם לא כולל את הכל, רצון השם כולל את הכל. נכון. תפארת זה שם הוויה, בשם הוויה הכל נכלל. באמת נכון. כן, זה משה. כן, זה הנקודה של משה. אבל אחר כך יש נקודים, זה תלת נקודים דאורייתא. כלומר, בשלודים תמיד יש שלוש מידות, כן? שלוש, מבנה בסיסי של שלוש. והנקודים, מה שקראתי קודם, מהלשון שלנו, נקודות מבט, לא בדיוק אותו דבר, אבל זו אותה כוונה, משמעותם שבסוף בהופעה, בנגלה, אנחנו מסתכלים על המציאות מנקודות מבט שונות. גם אנחנו פה בפנים. הסיבה שאנשים חלוקים ביניהם בדרך כלל לגבי החלטות וכולי, כשאחד תופס נקודת מבט של משה, אחד נקודת מבט של אהרון, אחד נקודת מבט של זה וכו'. אז כל אחד עומד לדבר נקודת המבט שלו, הרבה פעמים לא מרגישים את זה. אני אספר לכם עוד משהו, כבר 9:30 או 6 זמן להגיד משהו? לא, 10 דקות. אתן לכם אסטרטגיה ניהולית מאוד מאוד משמעותית, שלוקחת משהו מהאיש ביצר. לא הכיר אותו כמובן, אבל זה כאילו אותו עניין. יש... אני לא זוכר את כל הפרטים, למה בזמן לא קראתי את זה, אבל בסדר, יש שזה, זה, זה חשוב גם בניהול הדבר הזה, שנקרא ששת הכובעים של בונו. דה בונו זה נקרא, בונו, לא? אדוארד, לא, אני חושב, יכול להסתכל רגע בחבר שלך שם, גוגל, שזה מה הוא אומר. ששת הכובעים, אני חושב, של דה בונו. כן, בסדר, זה, עכשיו, מה הכוונה? הוא אומר, כשאנחנו מנהלים משהו, אנחנו בדרך כלל אנשים רגילים להתקבע במקודת מבט מסוימת. זאת אומרת, יש, פקידי האוצר תמיד יגידו אין תקציב, או יש תקציב, כן? כולי, כי לא רואים משהו אחר, כן? הביטחון יגידו זה סכנה, כן? החינוך, נפש, כאילו. עכשיו גם כמעט בכל חברה, בכל קהילה, בכל ארגון, אנשים לפי נטיית נפשם נוהגים להתקבע לנקודת מבט מסוימת. וככה הדיון הוא דיון תקוע, הוא לא פורה. זאת אומרת, כאילו תמיד, עכשיו אם מבינים את הדינמיקה הזאת, אם מכירים מספיק זמן, אתה רואה בדרך כלל, אני אומר, מלחם אצלנו גם פה בפנים. אחרי 5 דקות מעלים איזה נושא וכו', אתה יאללה, הוא אומר אותו דבר, הוא אומר אותו דבר משעמם. אז יאללה, בואו נתחלף. כאילו, עכשיו, מה זה אומר? כי כל אחד תקוע בנקודת המבט שהיא הנקודה העיקרית שלו, הנקודה החזקה שלו, כן? אהרון תמיד יחשוב מה קורה למישהו בצד, איך זה פוגע במישהו, תמיד הוא חושב על זה, תמיד מה שמעניין אותו, כן? כמו שרבנו תמיד חושב על הקודש ברוך הוא, כן? איך זה יהיה, זה אופייני, כן? אז דבונו אמר שכאשר אנחנו רוצים לדון, לנהל באמת, אולי אנחנו צריכים להחליף כובעים, אז הוא אמר 6 כובעים, מה צריך לעשות את זה בפועל? הוא אמר שצריכים להיות כאילו בישיבת הנהלה, צריכים להיות כובעים שונים, כאילו שהם מייצגים עמדות שונות. ואז אתה אומר, האדם אומר את הדעה שלו וכולי, ואז אתה אומר, יאללה, בוא נחליף כובעים עכשיו, עכשיו אתה תדבר ככה. כלומר, לתת לכל אחד להסתכל על מה שקורה מנקודת מבט אחרת, שהיא לא שלו, כן, וכולי. ואז פתאום יכול לראות את מה שהוא אמר, את העמדה שלו וכולי, מזווית אחרת, לבקר אותה, להגיע אליה וכולי, וכל אחד יכול לראות. זאת אומרת, אז האיש ביצר מציע את זה באופן מצומצם יותר, תכלס, השש האלה, אפשר לתאר אותם כהרחבה של השלוש שיש פה. כן, אבל כשנדבר בניהול, אז יש, בוא נגיד, כסף, בסדר? זה תקציב, אפשר ל... יש נקודות שהן קשורות לניהול, אבל בעצם זה קשור לאותו דבר עצמו. הערכים של הארגון, התקציב של הארגון, הצד האנושי, כוח האדם, מה זה עושה. כן, זאת אומרת, ישנם דברים שהם מהותיים. עכשיו, כדי שלא נתקבע בנקודות מבט, וגם באופן טבעי כל אחד, כמו ש... כאן, זו השאלה שלך, כאילו, אין מלא את ה... אנחנו באמת צריכים לשים לב 3 נקודות, כאילו, כל אחד צריך להיות לו איזה צד של מוישה רבנו שהוא שואל אותו, צד של אהרון הכהן שהוא שואל אותו, והצד של נשיא השבט שהוא שואל אותו, וגם לזוז, לא לעמוד כל זה, להחליף את הכובע, ככה כשאנחנו מתנהלים, ככה שאנחנו עושים. זהו זה, כן. אני חושב שעכשיו שלמדנו את זה לאור פרק השבוע, אז כאילו, ברור למה פוינט המחצית השקל,
פה אין השכחה של העצמיות של האדם. פה זה הכי לתת את ה... כאילו... כן, זה? זה מניין שהוא הכי נותן מקום לפרט. זה לא כולכם אותו דבר ואני רק סופר אתכם. בהינתן שבאמת זה נכון, שמדבר בשני מפקדים, זאת אומרת, כי פה לא מוזכר נגב, פה לא מוזכר שום חשש. נכון, אבל בהינתן שזה נכון, אז באמת זה שתי תופעות אחרות לגמרי, כי באמת במשכן מאוד מאוד בולט, שבעצם כל אחד מתבטא דרך כסף, לא אישי, אז הכל הופך להיות. ואז מה התפקיד של הכסף, של החצי שקל? עדני. כאילו, בסוף כולם מניחים את היסודות. זה אותו דבר בדיוק, אין הבדל. נכון שבמפקד פה, כל אחד מקבל את הנקודה הייחודית שלו. טוב.